שבוע של ההזכרה של הרב עליו השלום, והאירו את עינינו לדבר שאנחנו, אני והרב יוסי, היינו תמיד שם, לא שמנו לב. מישהו אמר לנו, תשימו לב שהרב, כשהרב ראשי היה לו את הרכב של המשרד, רכב, אבל היה מגיע לתפילה עם איזה רכב של פשוט. חוזר ברכב פשוט. יום שישי בכלל היה אמר עליי, אתה משוחרר לביתך. היה נוסע, צריך לנסוע במקום, לקח מונית. לא אמר לנהג, חכה לי עד שאני אבוא. למה? יש הלכה שאומרת שאדם לא יכול לעבוד איש ואחיו בפרך. מה זה לעבוד בפרך? הגמרא אומרת, עבודה שאין לה קצבה. אתה אומר לבן אדם, ישטוף את הבית. אתה לא אומר לו, מ-1 עד 2. אתה אומר לו, כשאני אחליט, אתה תפסיק. הוא מסכן מחכה, עובד שוטף שוטף. הוא לא יודע מתי יעשור. זה סוג של עבודת פרך. לא רק אם אתה נותן לו מכות עם שוט. אתה צריך להתחשב בנפש, אפילו העובד הכי פשוט שלך. מה זה ומנהל? גם כן צריך לדעת, יש זמן שהוא עובד, יש זמן שהוא שופר, הוא לא... כל החיים שהוא עבד. זה לפעמים צריך לשים לב, הרב, כולם מספרים על המופתים שלו, על הזה שלו. זה על ההנחה, קיום ההנחה הזאת ש... מצד שני, כמה שהרב היה ענב, היה גיבור. אנחנו יודעים שכמה פעמים דיברו על לוותר על ארץ ישראל, לוותר על החלקים, על הפלסטינאית, ריבונות, כל מיני דברים כאלה, חם כמו אריה, לא ראש הממשלה, לא שר ביטחון, לא מזכיר הכנסת, כלום. לא ראה אף אחד. תקיפות, תעדינות, באהבה, אבל תקיפות גבוהה. הלוואי, נזכה ללמוד מכם.